מעבר למצב של מדיה. המכשיר הזה נכנס דרך אוקס, באוטו הזה הוא נכנס דרך דיסק און קי שמחובר בו בתקפפות, נכנסים למצב של NTG מוד. זה המסך המקורי, פה בעצם אנחנו משחקים רק עם הג'ויסטיק. כרגע נמצאים על מצב של רדיו, אנחנו מרדיו מרימים את הג'ויסטיק למעלה, לחיצה אחת למעלה, פותחת לנו את התפריט, גוללים למדיה. בתוך מדיה יהיה לנו את כל סוגי החיבורים שיש באוטו. אנחנו מעניין אותנו או מדיה אינטרפייס אחד, הוא יגיד לנו no device connected. אנחנו בעצם מחוברים לשתיים, נלך למדיה אינטרפייס 2, נראה שמחובר USB AUX, שוחצים Enter בג'ויסטיק, נכנסים למצב כזה,